הגמרא במסכת בבא מציע בדף י"ט מביאה ספק של רבא בר בר חנה אם ניתן לסמוך על סימנים לעניין החזרת גט או שמא מותר להחזיר רק על ידי טביעות עין ולכן מותר יהיה להחזיר את הגט רק לתלמיד חכם. המונח טביעות עין אפשר להבין אותו בכמה וכמה דרכים ויש כמה וכמה הסברים. הסבר ראשון הוא שלמעשה טביעות עין היא זיהוי חפץ על סמך הצטברות הולכת וגוברת של אוסף גדול של סימנים קטנים. כלומר, מא' וב' וג' וה' אני יכול לבוא ולהגיד שמה שאני רואה עכשיו זה משהו אחר ממה שהכרתי עד עכשיו. אפשרות שנייה לבוא ולומר זה שטביעות עין היא איננה בכלל בתוך התחום השכלי המזוקק, אלא שסימנים הם אמצעי זיהוי שכלי. לעומת זאת, טביעות עין זו איזושהי הכרה חושית. כלומר, אני חש או נדמה לי שאני יודע מה אני רואה, ואני יודע שזה לא מה שהיה לי תמיד בדרך כלל, אלא זה משהו אחר. ממילא, לאור הדברים ששמענו בהרצאה הקודמת, יש גם השלכות לאוסף של פרטים קטנים כשהם מרכיבים סך אחד גדול, והמשמעויות של זה בהלכה הן מרובות, ואני מזמין את הרב רפפורט לעשות דברים בעניין. כן, רבותיי, הדברים שאני עומד לומר עכשיו, אמרתי את זה כבר לפרופסור קופל, שנובעים מפגישה שהייתה לנו לפני כמעט 20 שנה, ב-1993, בשאלה של לוגיקה, באספה שהוקדשה ללוגיקה והלכה, ושם פרופסור קופל הסביר את הבעייתיות שיש למחשב לזהות כתב יד, לקרוא אותיות, לעשות אוסי, לזהות אותיות של כתב יד, ולמרות שהעין האנושית יכולה לקרוא כתב יד בלי שום בעיות, למרות כל השינויים שיש באותיות אינדיבידואליות, ואז באמת התחלתי מאז לבדוק בהלכה, בהלכה ממש לא בצד המחשבה, אלא בצד ההלכה, מה ההבדל ומה היחס שיש בין התייחסות לקביעה וזיהוי מתוך פרטים מסוימים, שאותם פרמטרים מסוימים שאותם אני יכול לכמת ולקרוא להם כביכול אובייקטיביים, כן, מכיוון שהם קשורים לאלגוריתם, לבין פרמטרים שאותם, איך אמר צורל, אני חש, אני תופס שיש כאן איזשהו דבר שהוא קשור לפעולה של המוח האנושי או של הלב האנושי או של הנשמה האנושית, אבל קשה מאוד לכמת אותם בפרטים. השאלה היא דומה גם לגבי שאלה של מחברים של ספר, כי השאלה כשאני שואל את עצמי מה אני חושב, מי חיבר ספר, אז כמובן שהשאלה היא סובייקטיבית, ואז התפיסה שלי או ההרגשה שלי לפעמים, אולי הן צריכות להיות יותר חשובות מאשר ספירת מילים נרדפות. והשאלה יכולה להיות גם משפטית פורנזית לגמרי, שאלה של תורה לשמה היא שאלה אחת, ויכולה להיות שאלה של צוואה שאישה היא כתבה במחשב, אין לי כתב יד, אין לי זיהוי של כתב יד, ואני רוצה לזהות אם הצוואה היא באמת מסמך אותנטי, או שהנכד זייף את הצוואה לטובתו, ובכלל, ויש לי מסמכים אחרים שהמורישה כתבה, כן, לא עורך הדין כתב, צוואה שנכתבה בלשון חופשית. השאלה אם היא אותנטית או לא אותנטית, זאת גם שאלה ש... כן, איך אני אמור להחליט, האם באמת השיטה הזאת של שיטה של כימות של פרטים שלכאורה הם כמו טביעת אצבעות, זאת אומרת הם לא נוצרו בכוונה אלא הם ספונטניים ואז הם נובעים מאיזושהי תכונה אישית, האם הדבר הזה טוב יותר. האמת היא שאני אתחיל את הדיון שלנו מסופו, מכיוון שתמיד אנשים מתעייפים די בהתחלה, אז קודם כל נראה את הסוף ישר, ואז נראה את הדרך איך להגיע אל הסוף. הגמרא מספרת על ממש טביעות עין במובן הפורנזי הפשוט ביותר, זיוף של שטר, והשאלה של הזיוף הוא, שטר נכתב בסגנון מסוים, ואז מחקו ושינו את הנוסח של השטר, כמובן לטובת המחזיק בשטר, בשיטות של מחיקה שאי אפשר להבחין בה, וכתיבה. אז יש פה שלוש דוגמאות. שתי דוגמאות פשוטות לגמרי. הדוגמה השלישית היא המרתקת. אחת, שטר שהיה כתוב בשליש בפרדס, ומחקו את זה
וכתבו שליש ופרדס, הפכו את הבית לבב. זוהי הדוגמה הראשונה. ואז מה שראה ביי, כאשר המילה בית מחקו את הגג של הבית ואת הבסיס של הבית והשאירו את הוו של צד ימין, ראה ביי שהוו רחוק מן המילה. ואז עורר אצלו חשד ואמר, מדוע הוו רחוק מן המילה? אז הוא אמר, להחליט שהשטר מזויף על זה מיד אי אפשר, אבל כפתי ועודה, הלך לחץ, הפעיל לחץ פיזי מתון או לחץ פיזי לא מתון על מחזיק השטר, והוא הודה שזה מזויף. אבל הנקודה העיקרית היא שהוא לא החליט שזה מזויף מראש. העניין הזה הוא מאוד חשוב, הרמב״ם באמת כותב שחוקרים ובודקים כאשר רואים שינוי כזה במרווח בין האותיות, צריך לחקור אם השטר מזויף. כמובן שלא מדובר כאן על לחקור את ישעיהו וירמיהו, כבר אינם, אבל אם בעל השטר נמצא לפנינו, ואני אומר שהוא החשוד בזיוף, זה לא שטר שהוא ירש מאבותיו, אז באמת אפשר להגיע לחקר האמת מתוך שיחה איתו. המקרה השני שבא אדם וזייף את אחי, היה כתוב ראובן ושמעון אחים, והוא כתב שמי שזוכה, הזוכים המקוריים בשטר, היו ראובן ושמעון האחים. כך כותבים בארמית, ראובן ושמעון אחי. מה עשה אותו בן אדם? כתב ראובן ושמעון ואחי. אחי היה שמו של אחד, שלח נוסף. אז הוא הוסיף את עצמו אל שטר המתנה, כתב ראובן ושמעון ואחי. אבל כמובן שהוו שאתה תעשה פה, מצופף את הרווח בין המילים, שמעון ואחי. ולכן אמר רביי, למה דחיק לאלמה היי וו כולי היי? כלומר, הוו הזה ניצל את הרווח של הוו הזה, כן, הוו הזה היה רווח גדול, הוו הזה פתאום יש רווח קטן מדי, כפתי ועוד. אז ברור מדוע ההוכחות אלה הן לא הוכחות גמורות, אבל מדוע הן מעלות חשד. עד כאן ברור? המקרה השלישי. המקרה השלישי, כולם בבבא בתרא בקוף סמך זין עמוד א', בהלכות שטרות, ואין לי שום ספק ששלושתם אותו סגנון, עכשיו שאפשר לבדוק אותם, אותו סגנון, אותו עניין, הם כולם באים כחלק ממסר אחד. שטר שחתום עליו רבה ורב אחא בר עדא. שני המוראים חשובים חתומים על שטר. עתה לקמי דה רבה. רבה הוא אב בית דין, הוא הדיין, והשטר הגיע לקיום לפני רבה. שלהם השטר אמיתי או מזויף. אמר, די חתימת יד עדידי. אין ספק שהחתימה הזאת היא שלי. ברור. מי הוא קמי דה רב אחא בר עדא לא חתימי לי מעולם. אני מעולם לא העזתי לחתום לפני רב אחא בר עדא. אז לא יכול להיות שאני חתמתי לשטר הזה, כי אני חתום לפני רב אחא בר עדא, זה לא היה ולא נברא. זאת אומרת כך, מה אומר רבא? אני מזהה את כתב היד, כתב היד הוא שלי, אבל לא ייתכן שחתמתי לפני רב אחא בר עדא. אז יש פה הרגשה, אני אומר, זה שלי, אני מזהה את כתב היד, מצד שני אני אומר, יש עובדה שהיא לא יכולה להיות. אז תגיד, מה פרוש? ודאי שהעובדה מבטלת את הזיהוי, העובדה היא אובייקטיבית, היא ברורה. רבא אומר, ביומן שלי, בזיכרונות שלי, כתבתי בפירוש שמעולם לא חתמתי לפני רב אחא בר עדא, רק אחריו. אז ודאי שזה גובר על ההרגשה שזה כתב היד שלי. ממילא מה היה רבא צריך להחליט? השטר מזויף, בוודאות. לא כך. מה כתוב? כפתי ועודי. כמו שפה כתוב כפתי ועודי, פה כפתי ועודי, ופה כפתי ועודי. כלומר רבא חקר ולחץ עד שהודה הזייפן בזיוף. אבל אם הזייפן לא היה מודה בזיוף, אז מה היה רבא? לא יודע. למרות שישנה עובדה מאוד חזקה, העובדה הזאת רק העלתה חשד ולא גרמה להכרעה. ואז רבא שואל אותו, מילא הצלחת לזייף אותי, כי אני חתימה שנניח שהיא קלה לזיוף. אלא רב אחא בר עדא דרתית ידי, היה שלו רועדת, איך הצלחת לזייף? אמר, שמתי ידי על גדר של הגשר והגשר התחיל לרעוד, ומי שאומר על זרנוקה, תליתי את היד על חבל וזה התחיל לרעוד וכתבתי, כך הסביר לו, לימד המזייף את רבא חלק בהלכות זיוף. אבל על כל פנים, העובדה שרבא מעולם לא חתם לפני רבא אחא בר עדא, היא לא הייתה טובה כמו הזיהוי, כמו ההתרשמות שזה כתב ידי, ועד שהזייפן הודה, זה לא הספיק. בדידי הווה עובדה, היה פסק דין של רב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, ששם הוא פסק שאדמו"רות היא תג מסחרי והיא ירושה שעוברת מאב לבן ולא לתלמיד, ואז אנשים שלא היו מרוצים מזה,
הוציאו מכתב בכתב ידו של רבי משה שהפסק הזה נכתב כשהוא היה חולה ולא מדעת והוא חוזר בו מן הפסק, ובאו והראו לי אם הדבר הזה אמיתי. אמרתי להם, קודם כל זה מזויף, כי זה הכרעה. שנית, כתוב בפסק דין ונעשה בלגן לא נורמלי. אז אידיוט שכותב בתוך תשובה של רבי משה ונעשה בלגן לא נורמלי, אז... אבל אצלנו, מה באמת יותר? אז אתם צוחקים מהבלגן, לא נכון. זה שההתרשמות אומרת שזה לא נכון, זה יותר חזק או חזק לפחות כמו הבלגן הלא נורמלי. כי יש עובדה שהיא אובייקטיבית וישנה התרשמות. אני טוען שההתרשמות חזקה יותר מאשר מדד אובייקטיבי, או לפחות כמוה. עכשיו בואו נבדוק בשאלה היא, מה ההלכה רואה כאמת? אז אומרת התורה, מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרו כי לא הצדיק רשע, ושוחד לא תיקח כי השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים. כדי להבין את הפסוק הזה אני רוצה לחתור לפירוש מדהים של רבי משה אלשיך, שכתב על הפסוקים האלה, שהם הוראות לדיין בפרשת משפטים, ונבנה את זה צעד אחר צעד. אמר רבי חנינה, כתוב אחד אומר בדברים ושפטת צדק, וכתוב אחד אומר ודרשת וחקרת ושאלת היטב. מה מבין הספרי? זה ספרי בדברים, מה הוא מבין? ושפטת צדק ספונטנית. מה זה בדרשת וחקרת ושאלת היטב? תבדוק מילים נרדפות, תבדוק דברים, תבדוק פרטים. האחו, אם ראית את הדין מרומה, חוקרהו. ואם ראית את הדין יוצא לאמיתו, צדקהו. אתה יכול להבחין אם זה בסדר או לא בסדר. אם אתה רואה בעיות, אתה רואה שתביעות העין בסדר, מתאימה, לך על זה. אתה רואה שיש בעיות, אתה לא חתמת אף פעם לפניו, תחקור ותדרוש. הרמב״ם, עכשיו רבי משה אלשיך מסביר כך. עכשיו תראו איזה יופי, דבריו ממש שווים קריאה מדוקדקת. אם מתוך הדברים אתה מכיר כי יש רמאות בדבר, אל תעשה דין תורה. כי מדבר שקר תרחק, שאם יראה לך דין מרומה, תפרוש מלדונו, פן יימשך שנקי או צדיק תהרוג. אז מה זה דבר שקר? דבר שחשוד כשקר. אתה מרגיש שהוא לא אמת. כלומר, מה שכתוב כאן, תסמוך על ההרגשה שלך. אם אתה מרגיש שהוא אמת, לך על זה. אם אתה חושד שהוא לא אמת, אז מה תעשה? מדבר שקר תרחק. דבר שחשוד כשקר תרחק. אבל אז אולי אתה לא תהרוג את האשם? לא עניינך. הקדוש ברוך הוא כבר יעשה את זה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, מניין לדיין שרואה הדין מרומה, שלא יאמר אחתכנו והעדים אשמים, תלמוד לומר מדבר שקר תרחק. עכשיו תראו את ההמשך. ובזה בראות העם כי מדין מרומה אתה פורש, יודו ויאמרו כי כל מעשיך לשם שמיים, וכל אויביך על ידי הדיינות ישלימו איתך. עכשיו הוא אומר, ושמא תאמר אם הדין מרומה במה תדע, אולי עיני שכלך עברות מהשיג אמיתת הדבר. אומר רבי משה אלשיך דבר מדהים, והוא אולי האבא של כל העניין. ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים. אנחנו כל כך אוהבים שוחד, שאנחנו קוראים את הפסוק הזה כפשוטו. אומר רבי משה אלשיך, אל תקרא אותו כך, אלא תקרא אותו הפוך. שוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים. אבל אם לא תיקח שוחד, לא תהיה עיוור. אז אתה שואל, איך תרחק מדבר שקר? מאיפה תדע שהאינטואיציה שלך היא בסדר? עיצה שאומרת התורה, אל תיקח שוחד, ואז אתה תראה נכוחה. כלומר, ושוחד לא תיקח כי השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים, לא אומר מה הנזק של השוחד, אלא מה התועלת כשלא תיקח שוחד. כשלא תיקח שוחד, האינטואיציה שלך תהיה טהורה ונכונה, ותוכל לעמוד על האמת מתוך תפיסתך הטבעית. ולכן אתה לא תצטרך להסתבך בדבר שקר, אתה תרגיש את דבר השקר מיד. זאת מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם שהוא אובייקטיבי ורודף אחרי האמת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להרגיש באמת מיד. אומר הרמב״ם בהלכות סנהדרין כך, דיין שיודע בדין שהוא מרומה. מה פירוש? הדיין מרגיש שמשהו לא בסדר. מה הוא מרגיש? אז הוא אומר, משהו פה לא בסדר. הולך הדיין,
מקליט את כל העדות, בודק את המילים הנרדפות, את כל האפשרויות, חוקר כל מה שאפשר לחקור בדרישה וחקירה בדיני נפשות, והוא רואה שהכל הולך בסדר, כל הפרקים של אותו המחבר. אבל הוא אומר, זה לא הולך, אף על פי כן לא נראה לי, משהו פה לא נראה לי. הוא אומר, היה ליבו נוקפו שיש בו רמאות, או שאין דעתו סומכת על דברי העדים, אף על פי שאינו יכול לפוסלם, הוא לא מוצא שום טביעת אצבע של שקר. או שדעתו נוטה שבעל דין זה רמאי, ובעל עורמה ואישי את העדים. הוא אומר דבר אחר, העדים באמת חושבים שהם אומרים אמת. רק בעל הדין הוא מניפולטיבי מספיק כדי לגרום לעדים לראות דבר אחד, ולהעיד דבר אחר בתום לב. בכל המקרים האלה, אף שהם כשרים ולפי תומם העידו, וזה הטעם, וזה התאם, סליחה, או שנראה לו בגלל הדברים שיש את דברים אחרים מסותרים, כל אלו הדברים וכיוצא בהם, אסור לו לחתוך אותו הדין, אלא יסלק עצמו מדין זה. טוב, עכשיו השאלה, יבוא התובע ויאמר לדיין, אדוני הדיין, איך אתה עושה? בגלל שלא מוצא חן בעיניך משהו, ראיה שהבאתי, אתה מסלק אותי וגורם לי הפסד. אז בואו תראו מה שאומר הרמב״ם, ידיננו מי שליבו שלם בדבר. אז לכאורה מה פירוש דברי הרמב״ם הפשוטים? נעביר את זה למישהו אחר. אני לא יכול לדון, תעביר את זה למישהו אחר. והרי הדברים מסורים ללב, והכתוב אומר כמשפט לאלוהים הוא, מה פשר הדברים האלה? מה פשר הסוף? הרמב״ם בתחילת הפרק כותב שדיין יכול לדון לפי ההתרשמות שלו גם ללא הוכחות ממשיות. יש לדיין לדון על פי הדברים שדעתו נוטה להם שהם אמת, והדבר חזק בליבו שהוא כן, אף על פי שאין שם ראייה ברורה. כלומר, הוא פוסק הלכה למעשה על פי ההתרשמות שלו. כמו שאמר רבי משה אלשיך, אתה לא לוקח שוחד, אז יש לך שכל ישר, אז אתה יכול לתפוס את האמת. כותב הבך כך, הבך כותב דבר, וכולם נחלקו על הבך, אני אסביר בעל פה מה חלקו עליו. אומר הבך, לכאורה, ידון אותו מי שליבו שלם בדבר. הוא אומר, אין לפגוע בכבוד אחד מהדיינים, לא בראשון שיסתלק מהדין, ולא בשני שרוצה לדונו. ואת השני שליבו שלם בדבר, יגידו עליו האנשים, הוא טיפש, אין לו את הרגישות של הראשון לשקר. אז אומר הבך, פירוש דברי הרמב״ם הוא, מי שליבו שלם בדבר, אני סומך עליו. מי שליבו שלם בדבר, אז זה גם טוב. כמו שליבו של הראשון בסדר, כך ליבו של השני בסדר. אומר הבך, אבל גרסת הטור הייתה, וידיננו מלכו של עולם. כך הייתה גרסת הטור. אז הוא אומר, כיוון שלב האדם נוקפו, לא ידון אותו שום דיין, לא הוא ולא דיין אחר, אלא ידון אותו מלכו של עולם, כמו שכתב הראש בתשובה, אם אני רואה באומדנה שמוכח שהדין מרומה, אסור לשום דיין מישראל להשתדל בדין זה. כל הפוסקים, פה אחד, באו ואמרו שכוונת הרמב״ם היא בדיוק, כוונת הרמב״ם היא בדיוק אותו הדבר. ידיננו מי שליבו שלם בדבר, זה כאילו אי אפשר. ידיננו מי שליבו שלם בדבר, והרי אין מישהו כזה. שהרי השכל הישר מרגיש שיש פה שקר. אז אין מי שליבו שלם בדבר, אלא יש מי שלא רואה, יש עיוור. אבל באמת מי שליבו שלם בדבר, זה לא יכול להיות. שהרי הדיין החליט שהוא מרומה. ולכן מי שליבו שלם בדבר, והרי אין. וזה מה שאומר הרמב״ם, אז איך אדם יכול לקחת אחריות כזאת על עצמו ולגרום הפסד לתובע על סמך הרגשה? והרי הדברים מסורים ללב. והכתוב אומר כי המשפט לאלוהים. מה פירוש המשפט לאלוהים? אנחנו נראה שבעצם אני מאמין שיש אינטואיציה שהקדוש ברוך הוא נתן באדם כדי לשפוט. ולכן כאשר האדם שופט על פי הרגשתו, כאשר הוא לא לוקח שוחד, כאשר אינו נגיעות, אני רואה את הדבר הזה כאמת, והדין של הדיין הוא סופי. הדין הגיע אליו, אז בעצם כאן נעצר הדיון ונגמר. עכשיו הגמרא שצוריאל קרא לנו, רבא בר בר חנא עבד לו גט בבית המדרש. רבא בר חנא הוא אדם עם המון דברים, המון כל מיני הפתקאות שבאו עליו, הוא היה שליח להביא את הגט, ואיבד את הגט בבית המדרש. ומצאו את הגט.
עכשיו השאלה בגמרא, אם הגט שמצאו זה הגט שלו או לא. אולי זה גט אחר של בעל ששמו כשם הבעל הזה, ושם האישה כשם האישה הזאת, אבל אי אפשר לגרש בגט הזה, כי צריך לגרש בגט שהבעל של האישה הזאת כתב לה. ולכן השאלה אם זה אותו הגט או לא. אמר, אי סימן היית לי בגבי, יש לי סימן, ויש לי גם תביעות עין. אומר רש"י, או שסימן אתם רוצים שאני אתן לכם, יש לי, או תביעות עין. מה זה תביעות עין? שנתתי עיני בו עד שאני מכירו יפה, בלי שום סימן. אמר, לא ידעתי אם משום סימן החזירו, או משום תביעות עין. ודווקא תלמיד חכם, אבל אדם אחר לא. מה ההבדל? אז מה זה תביעות עין? אותה הרגשה שדיברנו של דין מרומה. האינטואיציה. אני אומר, זה שלי. איך אני מתאר שזה שלי? בדיוק כמו שאני פוגש אדם. ואני אומר לו, שלום, זה אתה. אתה ידידי משכבר הימים. אז לא מדדתי את מרחק האישונים שלך, ולא מדדתי את המרחק בין קצה האף לאוזניים. אין לי אלגוריתם של זיהוי פנים. אדרבה, הפוך. אם אני שואל את עצמי, איך אני יודע שזה אתה? וכן, מרחק האישונים מתאים, המרחק בין קצה האף לאוזניים מתאימים. זה סימנים, זה לא תביעות עין. כשאני אומר זה אתה, זה ללא שום סימן, זה אתה כי זה אתה, כי אני מכיר אותך. ולכן אני יכול להכיר אנשים שהזדקנו וששינו את הבעת פניהם, וההיכרות הוא מתוך התפיסה הפשוטה שזה אתה ללא שום חשבון. ילד קטן מכיר את האימא שלו ללא שום הכרה של אנשים אחרים, והשוואת פרצופים לפרצופים אחרים, זאת תעלומה איך הוא עושה את זה, אבל עובדה שהוא עושה את זה. והנקודה היא שתביעות עין, אומרת הגמרא, היא טובה יותר מסימנים. על פי תביעות עין אפשר להחזיר גט, אבל רק לתלמיד חכם. מדוע? נראה תכף. הגמרא אומרת בהתחלה, אמר רבא במסכת חולין, לגבי בשר שנתעלה מן העין, איך אני יכול לזהות חתיכת בשר? האם זה הבשר שאני איבדתי, זה הבשר שנמצא, או החליפו את הבשר? אמר רבא, בהתחלה חשבתי שסימן יותר טוב מתביעות עין, שהרי מחזירים אבדה בסימן ולא מחזירים בתביעות עין. עכשיו שמעתי וראיתי שתביעות עין יותר טובה. היא לא תימה. עכשיו בואו תראו את הדבר. הוא אומר, מאיפה אני יודע שתביעות עין היא דבר חשוב? האח סומה מותר באשתו. ובני אדם, איך מותר בשתיהם בלילה? איך סומה מכיר את אשתו? אדם שהוא עיוור, אין לו סימנים. אז הוא מכיר את אשתו לא כי הוא ממשש את הפנים שלה ומכיר, אלא הוא יכול להכיר את אשתו גם כאשר הוא שומע אותה, מדבר איתה. איך? יש לו סימנים, הוא יכול לומר, זה הפיץ' של הכל, וזה הטון, וזה העליות והירידות, ואתה אומר, לא. אלא הוא אומר, זה הקול של אשתי, זהו, גמרנו בזה העניין, כמו שתינוק מכיר את הקול של אמא שלו. ולכן זאת תביעות עין. אז התביעות עין יותר טובה מסימנים. ההכרה שישנה בתביעות עין, שהיא הרגשה באלמה, שהיא תפיסה אינטואיטיבית באלמה, שאין לי שום סיבה לפרק אותה לגורמים, לפרק אותה לחלקים, זה עדיף על סימנים. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק בריידר הבשר, שהוכיח לך, אילו אתם בית ראי, ואמרי שני עדים באים ואומרים, פלוני, שזה מרחק האישונים שלו, וזה המרחק בין האף לאוזניים, הם הסימנים שלו. אומרים שהוא הרג נפש, לא נהרוג אותו. וזה דבר מאוד מעניין, שאי אפשר לזהות אדם בדיני נפשות על פי סימנים. מה עם תביעות אצבע? מה עם DNA? שאלה מאוד מעניינת. הגמרא אומרת שאי אפשר להרוג אדם על פי סימנים, מכיוון שסימנים הם פרטים, הם לא המכלול. אי אפשר על ידי אוסף של פרטים להרוג אדם. אבל אם הם מכירים אותו, אומרים זהו, אנחנו ראינו, זהו שהרג את הנפש, קטלינן. ואף על פי שהמיומנות שלהם בהכרת אנשים לא כל כך לא נמדדה, אלא מה הנקודה? אני מניח שאדם מכיר, היכולת לומר זה האדם, גוברת על כל הפירוק המדעי של ההכרה לפרטים. אמר רב אשי, סיפור אחר, וזה דבר מאוד מעניין. יש פה שלושה תחומים. תחום אחד, הלכתי, איך אדם מכיר את אשתו. תחום שני, עדות. והתחום השלישי, אמר רב אשי, התחום האנושי הפשוט. אני אומר למישהו, תקרא לאדם שאלה הם הסימנים שלו. אז אומר השליח, לא בטוח שהוא יביא אותו. אבל אם אני אומר לו, תביא לי את פלוני שאתה מכיר אותו, ברור שהוא יביא אותו. כלומר, רב אשי אומר, כדרכו, אתה לא צריך להוכיח שתביעות עין יותר טובה מסימנים. זה ברור שתביעות עין יותר טובה מסימנים.
אלא מה הנקודה? בשביל תביעות עין אתה צריך מוח אנושי ועין אנושית, אתה לא יכול, ברוך הקדוש ברוך הוא שלא מסר את העולם למחשבים, זאת אומרת הנקודה היא שתביעות עין היא תכונה אנושית מהותית. זה אומר רב שמשון רפאל הירש, אמנם הדעה הזאת היא כמובן של זמנו של רב שמשון רפאל הירש, אבל היא מייצגת נכונה את דעת ההלכה. כל הדברים האלה של תביעות עין וסימנים, יש חשיבות גדולה לעניין קביעות זהותה של גופה שנמצאה. סליחה על התחביר הגרמני, אבל זה רב שמשון רפאל הירש. יותר מאשר על סימנים אפשר לסמוך על תביעות עין. הכרת חפץ שאינה תלויה במסירת סימנים יחידים, אלא בהכרת הרושם הכללי של החפץ. אלא שדרך ההכרה הזאת אינה ניתנת להוכחה אובייקטיבית, ואין להחזיר אבדה על פי תביעות עין, אלא אם כן נדרשת על ידי אדם שיושרו וחנותו נעלים מכל ספק. מה הבעיה בתביעות עין? בתביעות עין אפשרות השקר היא קלה מאוד. שני סוגים של שקר יכולים להיות בתביעות עין. וזה דבר מאוד יפה שרב שמעון רפאל הירש, אתם זוכרים מה שאמר הרב אלשיך? השקר הגדול ביותר והגרוע ביותר והנורא ביותר זה שאדם משקר לעצמו. אדם אומר, יש לו נגיעה, אומר, השוחד יעבר עיני חכמים, אדם משקר לעצמו. זה השקר הגדול והגרוע והטרגי. יש שקר אחר, שהשקר שאדם משקר לאחרים. הוא אומר, אני מכיר, אני מזהה, ולא היה ולא נברא, הוא לא מכיר ולא מזהה. כאשר יש סימנים, אפשר לבדוק אותו, זאת הוכחה אובייקטיבית. כאשר מדובר על תביעות עין, אתה אומר, אני מתרשם כך. אולי אתה מרמה את עצמך, אולי אתה מרמה אותנו. ולכן רק תביעות עין שתלמיד חכם היא תביעות עין, אני אומר שתלמיד חכם לא מרמה את עצמו כי הוא רגיל לחשוב, ותלמיד חכם הוא אדם ישר, ירא שמיים, ולכן הוא לא משקר. אבל כל זה טוב כאשר אתה בא להוכיח לאחרים. אבל כאשר אתה בא להוכיח לעצמך, ודאי שההוכחה של תביעות עין היא ההוכחה הגוברת. עכשיו נדבר על האינטואיציה והמתנה האלוקית שלה. רב אבדימי אומר, מיום שחרב בית המקדש נתלה מן הנבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. אומר רב, ועד אז, לאיפה הייתה הנבואה? לא אצל החכמים. אומרת הגמרא, אף על פי שנתלה מן הנביאים, מן החכמים לא נתלה. אמר המאמר, וחכם עדיף מנביא, שנאמר, ונביא לבב חוכמה. ואז הגמרא אומרת, ראיה שחכם הוא כמו נביא, שחכם יכול לומר דבר, גברא רבא אומר דבר, ובסוף מתאמרה הלכה למשה מסיני כבתי. אומרת הגמרא, אולי הוא כסומה בערובה, אולי הוא ניחש? לא, הוא נתן נימוק. מי שלא מבין את ההלכה, לא מבין את העוצמה שיש בגמרא הזאת. מה זה הלכה למשה מסיני? לפני שתסביר מה זה הלכה למשה מסיני, אז מה זה לא הלכה למשה מסיני? יש לעם ישראל גוף של הלכות שמגיע במסורת. המון המון הלכות שמגיעות במסורת. באים בזמנו של רבי עקיבא, כך מתאר הרמב״ם, מתחילים לסדר את הדברים לפי פסוקים. לדרוש אותם לפי פסוקים, כי אני מבין את הטעם, אני מבין את ההיגיון. אני מחלק את זה למשפחות, לקלסטרס, לפי עניין, לפי שייכות, לפי איך שדבר נובע מדבר. ואז אני תולה כל אשכול כזה בתוך פסוק, בתוך רעיון, באחת מ-13 מידות שהתורה נדרשת בהם. ומה הדבר הזה מאפשר לי? להגדיל את הגוף של ההלכות, כי אני עכשיו יכול ללמוד דבר מתוך דבר. אני יכול לומר, אני רואה את המאפיינים של ההלכה, אני יכול להפשיט אותה, אני יכול לפתח אותה. וזה בעצם עכשיו התוכן של ההרצאה של משה קופל אז לפני 20 שנה, על אלה שעלו מבבל ופיתחו והחיו את ההלכה מחדש, כאשר אתה מבין את העניין, אתה יכול גם לחדש ואתה יכול גם להוסיף. וזה רעיון של התורה שבעל פה, שרבי צדוק הכהן מלובלין כותב עליו ללא הפסקה בכל המקומות. והדבר הזה הוא פנטסטי. אז יש לך הלכה מסוימת, היא מקור להמון הלכות. תיגע בזה, מיד יש המון הלכות שבאות בעקבותיה. יוצא מן הכלל גוף קטן של הלכות, שהן הלכות למשה מסיני, שהכל למשה מסיני, אבל יש גוף של הלכות שלא מצאתי לו מקור. לא הצלחתי להתאים אותם לשום דבר שאני מכיר, לשום תבנית. אבל אני לא מפקפק במסורת, ולכן אומר ההלכות אלה קיימות, אבל אני לא יכול ללמוד מהם שום דבר, אני לא יכול להשוות אותם לשום דבר, אז אלה הם אפשר לומר הלכות עקרות, אין להם בנים, אין להם תולדות, אין להם, אני לא יכול להשוות אותם לדברים אחרים. מה כתוב כאן? התלמיד חכם אומר דבר, רעיון הגיוני שלו, ואז מוצאים זאת הלכה למשה מסיני, איך זה יכול להיות? הרי הלכה למשה מסיני אין לה טעם בתוך טעמי ההלכה.
סימן שאותו אדם שאמר טעם, אותו תלמיד חכם שחידש הלכה למשה מסיני, חידש דבר שהלכה למשה מסיני, סימן שמה? שהוא טעה? כי הרי זה לא יכול להיות. כי הרי אין נימוק הגיוני להלכה למשה מסיני. התשובה, איך הוא ידע את ההלכה? בנבואה. זאת אומרת, הוא ידע את ההלכה במתת אלוקים. אומרת הגמרא, אולי כסומה בערובה? אומרת הגמרא, לא, הרי הוא נתן נימוק. ולכן זה לא כסומה בערובה, זאת מתת אלוקים. תראו את הרמב"ן, אף על פי שנתלה נבואת הנביאים, שהוא המראה והחזון, נבואת החכמים שהיא בדרך החוכמה לא נתלה, אלא יודעים האמת ברוח הקודש שבקרבה, ברוח הקודש יש לכל אחד. כן, זאת בעצם כן, האינטואיציה. הרמב"ם כותב את הדבר הזה במורה נבוכים, חלק ב' פרק למתחת, דבר ש... הכעיס מאוד את הנציב מוולוז'ין בקדמת העמק. הוא אומר, הנביאים האמיתיים, מה שהם משיגים בלי ספק השגות עיוניות. הרמב"ם מדבר על נביאים אמיתיים ונביאים לא אמיתיים. הנביאים הלא אמיתיים הם הנביאים שהוא קורא להם הנביאים מהכת השלישית, שיש להם השפעה אלוקית ואין להם שכל. אז הם אומרים דברים משוגעים. אבל הנביאים האמיתיים יש להם המון שכל, כל כך הרבה שכל, שאין אדם יכול להשיג בעיון בלבד את הסיבות אשר מהם מתחייב אותו ידע, דומה לכך שמודיעים דברים שאין אדם יכול להודיע להם באינטואיציה, ובמשאר הכללי בלבד. כי אותו שפע עצמו השופע על הכוח המדמה, עד שהוא מביאו לידי שלמות, עד כדי שפעולתו תגיע להודיע לעתיד להיות, ולהשיג זאת כי אלו לדברים שהחושים חשו בהם, מן החושים הם הגיעו לכוח המדמה. הוא גם המביא את הכוח המדבר ידי שלמות, השגה זאת תהיה לו כאילו השיג את הדברים על סמך הנחות עיוניות. זאת היא האמת שבה מאמין ושנבחר להיות ישר עם עצמו. כלומר, אי אפשר להפריד את הנבואה של הנביא מהידע שלו במדעי המדינה, בכלכלה, מהתפיסה שלו. כלומר, העולם התפיסתי של הנביא והנבואה שלו הם דבר אחד. ומה בעצם היא הנבואה? מתת אלוקים של אינטואיציה שנכנסת אל תוך עולם התפיסה שלו. אבל זה לא מין מסר, זה לא טלפון מהקדוש ברוך הוא שמחר יהיה כך וכך, אלא זה דבר שנכנס אל תוך עולמו של הנביא. הסוף, מה המסקנה שאנחנו צריכים להסיק אולי בדבר הזה, וכולנו ככה בדרך בין העולם הזה לעולם הבא, ומה ההנחה של בין העולם הבא? מה זה בעצם כתוב פה? תראו, אמר רב יהודה ברד רב שמואל בר שלט משמי דרב, מהספדו של אדם ניכר אם הוא בין העולם הבא או אם לאו. אז באמת שואל, למי זה אכפת? אם הוא בין העולם הבא או לאו, מה זה חשוב? אבל בואו תראו, הנה ואמר לרב שמואל בר שלט, תכין בהספדה, תגרום לכולם לבכות, כי אני אהיה שם. אז רואים, מהספדו של אדם ניכר, כותב רש"י, אם אנשים בוכים בהספד או לא. אז... אבל רב ביקש שאת רב שמואל בר שלט תספיד אותי ותגרום שכולם יבכו. מה זה באמת חשוב? למה? אז אומרת הגמרא, אם באמת כולם בוכים אז הוא בן עולם הבא, אם לא בוכים כולם אז הוא לא בן עולם הבא. אחר כך כתוב, אומר אביי לרבא, הרי אותך שונאים כל אנשי פומבדיטה, אתה הרי הוכחת את כל אנשי פומבדיטה, אף אחד לא יבכה עליך, אז אתה תבכה ורבא בר חנה יבכו. עכשיו כתוב, מה פירוש הדבר? אז אני מפרש את הדבר לעצמי כך. מה זה בן עולם הבא? בן עולם הבא הוא אדם שהוא חי. אז אדם לא צריך לחיות כדי לחיות. אדם חי זה אדם שפועל. אדם שהמורשת שלו ממשיכה, שיש לו השפעה. אז יש אדם שכאשר הוא מת, ברוך שפטרנו, ניתן לשכוח אותו. זכרו מחוי. יש אדם שזכרו נזכר והוא משפיע ו... אז אף על פי שהוא מת, צדיקים במיתתם קרויים חיים, זאת אומרת, הוא ממשיך לזה. הדבר הזה, אנשים מתרשמים אם הם בוכים בהספד או לא. אנשים שבוכים בהספד, עליהם סימן שזה אדם שצריך ללכת בדרכו. הוא השאיר אחריו, יש מורשת שצריך להמשיך איתה. מי שלא בוכים בהספד, כבר התחילו לשכוח אותו. אז רב אומר, אני רוצה יש לי תפקיד לעשות, אני רוצה שאנשים ירגישו שצריכים ללמוד אותי, צריכים להמשיך את דרכי, שיבכו עליי בהספד, ואז הם ירגישו שצריכים ללכת אחריי. אז הוא אומר, ואחריך רבא, הרי אותך ישמחו לשכוח, איך המורשת שלך תישאר? אז אומר רבא, בידיך וביד רבא בר חנן. עכשיו בואו תראו את ההוכחה לזה. בא מיני רבי אלעזר מרב, אותו רב, כן, אומר כך, איזה הוא בן עולם הבא? איך תדע מי זה בן עולם הבא? או מה ההגדרה של בן העולם הבא?
אמר לי, כתוב בפסוק, ואוזניך תשמן הדבר מאחריך למור, זה הדרך לחובו, כי תימינו וכי תסמילו. מאחורי מיטתך כשתמות, תשמע שיאמרו האנשים, זה הדרך שהלך זה לחובה, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. זאת אומרת, אם באמת אומרים, נמשיך בדרכו, זה בן העולם הבא. איך אנשים יודעים? כי יש להם אינטואיציה. שנזכה באמת ככה לפתח את הכושר הזה בנו ולהמשיך מן העולם הזה, אבל באמת להבין שהעולם של המכלול והעולם של תפיסת המכלול חזק יותר מן העולם של הפרטים. הפרטים יכולים לשמש לסיוע, להטיית הקף, להוכחה, כאשר יש כאשר השקר שולט בעולם, אבל בעצם כאשר אנחנו רוצים לדעת האם ספר הוא ספר אחד או כמה ספרים, האם המחבר הוא אותו מחבר, האם הצוואה היא צוואה של הסבתא או היא צוואה שהנכד זייף, הכלי החזק ביותר לקבוע את זה, זאת ההתרשמות שהיא לא מחומטת בפרטים. אפשר לשאול שאלה?